שלום לכולכם, יום רביעי של פרשת במדבר, ואני מיד מתחיל לקרוא הרביעי. ואלה תולדות אהרון ומשה ביום, דיבר אדוני את משה בהר סיני, ואלה שמות בני אהרון הבכור נדב, ואביהו אלעזר ואיתמר, אלה שמות בני אהרון הכהנים המשוחים, אשר מילי אדם לכהן, וימות נדב ואביהו נדב, וימות נדב ואביהו לפני אדוני בהקריבם, אש זרה לפני אדוני במדבר סיני, ובנים לא היו להם, ויכן אלעזר ואיתמר על פני אהרון אביהם, וידבר אדוני אל משה לאמור, הקרב את מטה לוי והמלטה אותו לפני אהרון הכהן, ושרתו אותו ושמעו את משמרתו ואת משמרת כל העדה לפני אוהל מועד לעבוד את עבודת המשכן ושמרו את כל כלי אוהל מועד ואת משמרת בני ישראל לעבוד את עבודת המשכן ונתת את הלווים לאהרון ולבניו נתונים נתונים הימה לו מעט בני ישראל ואת אהרון ואת בניו תפקוד ושמרו את כהונתם ועזר הקרב יומת וידבר אדוני אל משה לאמור ואני הנה לקחתי את הלווים מתוך בני ישראל תחת כל בכור פטר רחם מבני ישראל והיו לי הלווים כי לי כל בכור ביום, הקותי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בישראל, מי אדם עד בהמה, לי יהיו אני אדוני. אז כן, אנחנו מתחילים בתולדות אהרון ומשה. ידוע שבסדר האושפיזין, נצח ועוד הם משה ואהרון. שתי הספירות האלה נקראים לפעמים טרי פלגי גופה, שני חצאי הגוף, והם נרמזים ברגליים או בביצי הזכר או בכליות. בקיצור, זוג איברים שעובדים תמיד ביחד, וכמו שבט אחים גם יחד מאהרון ומשה, וכפי שחזל אומרים פרשת וערה כתוב הוא משה ואהרון אשר דיבר השם להם, סליחה, הוא אהרון ומשה אשר דיבר השם להם לאמור הוציאו את בני ישראל ממצרים, הוא משה והם המדברים אל פרעה להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא משה ואהרון. בראש הפסוקים האלה מקדים את אהרון למשה, ובסוף מקדים את משה לאהרון, ללמדך ששקולים זה כזה. יש משהו שקול לגמרי לאהרון משה, אהרון הוא גדול, והוא זה שבעצם הביא את משה, כן? הוא הלך לסיני להביא אותו, והביא אותו נביא, במובן הזה הוא נביא של משה, הוא מתנבא ומבין שצריך משה לבוא עכשיו, הוא הולך ומביא אותו בציווי השם כמובן, אבל הוא גם נביאו של משה במובן של מתורגמן, המשפיע שלו, בינו לבין פרעה, כמו שכתוב בהמשך, וכמו שהרמב״ם אומר שלעתיד לבוא, יבוא נביא לפני המשיח או אחריו, זה לא ברור, הוא אומר בחז"ל, אם זה לפני או אחרי, אפשר לומר גם וגם, כמו אהרון למשה. בכל אופן, גם כאן, הפסוק מתחיל בתולדות אהרון ומשה. טבעי, כיוון שאהרון גדול ממשה, למה שנוגע לתולדות, וגם התולדות שכתובים כאן, כתובים רק תולדות אהרון, ובכל זאת קוראים להם תולדות אהרון ומשה, כי המלמד את בן חברו תורה כאילו ילדו, בפרט כאן שזה אחיינים, של משה רבנו, אצל כל צדיק כתוב כאילו ילדו, אבל אצל משה, אז זה ממש ילדו, הוא כאילו מעביר להם את העצם, כמו ש...
שמענו, זה הרבה יותר. אפשר לומר ש... בדרך אפשר שאלעזר יותר מתייחס לאהרון, אלעזר בגימטריה בן אהרון, והוא המכהן תחתיו, ואילו איתמר, שזה לשון מה שנאמר, זה קשור יותר לתורת משה, ויכול להיות שאיתמר מתייחס יותר למשה. ואפשר אולי להמשיך בכיוון הזה ולומר שכמו שמשה בהתחלה הכהונה הייתה אמורה להיות לו, אבל נתלה ממנו וניתנה לאהרון, כמו שחזל שאומרים על פסוק הלא אהרון אחיך הלוי, ככה הכהונה הגדולה הייתה בהתחלה בידי משפחת איתמר אלי הכהן, ומשם היא עברה לצדוק הכהן לאלעזר. כן, בכל אופן, כשאנחנו מדברים על נצח, משה הוא העיקר, כן? שהוא כנגד הנצח, כידוע, ביטחון פעיל, בעוד שאהרון לעומתו הוא סביל, אבל כיוון שיש התקללות, אז יש כאן גם, בהמשך, את מטה לוי שעומדים לפני אהרון הכהן, ושרתו אותו. משה הוא ראש הלוויים, אבל הלוויים עומדים לכהנים, ותמיד זה הלוויים שייכים יותר לצד שמאל, לצד הגבורה, והם עומדים לפני אהרון. זאת אומרת שאהרון ביחס ללוויים, הוא כמו המנצח, הוא המנצח על כל מלאכת העבודה, הוא מפקד של כל הלוויים, והם שרתו אותו. אז הכל לפי יחס, כן? בכל אופן, וגם המשמרת, זה פעולה של גבורה, זה מתייחס ללוויים, שהם נתונים לאהרון ובניו, ואהרון לעומתם הוא נצח, בדיוק כמו שאהרון מול משה הוא נצח. אז יש כאן כזאת, החליף ודוכתיו, החליפת מקומות, כפי שבאמת אופייני לנצח והוד, ששניהם בטוחות, שני סוגי ביטחון, והם הולכים ביחד תמיד, ועובדים ביחד, כמו שתי הרגליים וכולי. כן, ובהמשך מדובר על הבחורים, יש איזו הכנה למה שנדבר בהמשך, על ספירת הבחורות והלוויים, כי כל המושג הזה של בחור שעומד תחת אביו, זה מושג ששייך לנצח. בנצח אומרים ברא קרא דאבוה. שלוש ספירות הראשונות, נצח, גבורה, תפארת, זה האבות, והתפארת הוא הגוף, ואילו נצח הוא הראשון שיוצא לבר, יוצא החוצה, מתקרב יותר אל עולם המעשה, שזה גם בבריאה, החל מיום רביעי, שמדברים על גופים ממש, על בהתחלה גופים מהירים מול אור מופשט, ואחר כך בעלי חיים ואדם, כן? שזה כבר מילוי הארץ בגופים פעילים, אפשר לומר, והכל מתחיל מיום ראשון. החסד נקרא בן בכור, ברא בוכרא. ובתחילת הפרשה קראנו על עצם המניין שהוא שייך לחסד, אחר כך בפועל המניין נעשה בשני, הספירה בפועל שייכת לגבורה ודקדוק. וגם כאן הנצח, ההכנה או הרקע לבחורות, כן, והטעם לבחירתם וייחודם, נאמר ברביעי, שהוא מתחת לחסד, ואחר כך בפועל ספירת הלוויים, נעשה הבחורים והבנים, כן, והלוויים, נעשית ביום חמישי שכנגד ההוד. בכל אופן, יש לנו אם כן כאן מעבר לנצח ועוד, שזה תולדות אהרון ומשה. כבר אמרנו בראשון שמדובר על הנשיאים, אז מדובר על הראשים. גם כאן מדברים על ראשי הכהנים והלוויים, אהרון ומשה. משה הוא הנשיא, וגם אהרון אפשר לומר, הנשיא שבט לוי, וזה ממש מקביל
להכנה, לעצם המניין של הראשון, ויש כאן אם כן בנצח בעיקר התופעה של ברק קרא דאבוה, הבן ובפרט הבן הבכור, אבל בעצם כל הבנים הם ממשיכים, הם קרא דאבוה והם מנציחים את אבותיהם וממשיכים אותם גם לתוך המציאות שהולכת ויורדת למציאות התחתונה עד שיהיה השם למלך על כל הארץ וכולנו נהיה כהני השם כמו שכתוב לעתיד. שלום לכולכם.